שלום חבר'ה, אנחנו פה במיינקראפט. עכשיו אנחנו נעשה סרטון קטן. אני אקרא לעולם גו. אנחנו נעשה פקודות למקרה חירום, בונוס, ונתחיל. מצלמות я хочу, מצלמות это я шарик от половины. Да мне кажется, 4 это много. אגב, הוא אקר שלי, חבר שלי. אקר. אני אקר, אני מלך ב-PvP, היום הרגתי ילד שקוראים לו, לא יודע, אבל יש לו סקין של נוטש, והוא השאיר רק לב, נכון? כן. לא, נשאר את זה על רגיל. חבר שלי כל הזמן נסע לשמפו. שמפו נראה. מה, תעשה ככה, אתה יכול לראות כאילו אתה יותר מהיר. אתה תוכל לעשות גיים מאוד. ואני לא עושה. איפה אתם? וואי, בדיוק 3 כבשות. מוחמד גבר. הנה. יוהו, זה טוב. הוא לא יודע לצלם. רגע, אני אחליף מקלדת. רגע. היום אני маленькая ему как махшевная, которая, понимаешь, которая днем ты все видишь с телефона, а ночью, допустим, не дай бог, кто-то завес, ты никогда не видишь. Ну и что вам только попали, сколько ночью спали? Ладно, ты продолжаешь спать. Вот. Сенсоры идут, сенсоры идут с вас. Они светлые, такой включает свет, אני אוהב לקפוץ. יופי, ובול יש לי 3 לחם עם הלמקיף אתה רוצה בול. תמותי. בול, בול, או בול מנהרה. בול, בול, בול. די, יופי. Но ты уже как бы говоришь, если да, ты ровно как бы תיצור חרב. они там помогут. כן, קודם לאסוף הרבה. Понимаешь, то есть как бы и все. Ты можешь купить все. Все. Тебе нужна атома, потому что если где-то у тебя на какой-то там... בוא נחכה, כבר מתחילה לחוב לי היד במציאות. если באמת נגיד לה, אבל מה סטיב פוקו. אפשר לשלם סקינים כאן בספרים? לא. אפשר לעשות ג'ק או סטיב. אפשר לעשות את הג'ק הבת ואת הסטיב. לא, אי אפשר לעשות. זה בכלל אלכס. כן, אלכס. קוראים לה ג'קס. לא קוראים לה ג'קס. קוראים לה אלכס. ובול יש חלב. לך חברים על הלאגים, אבל יש לו מחשב תקוע. לי בכלל לא נתקע. היום קראתי אותו PvP. כן. הרגו אותי בסרבר פוני, הפוני. אותי לא הרגו. אותו לא הרגו. היו לו 2 חברים, לי אחד הייתי הלבן, הוא היה הכתום, אז לא מתחבר והוא עדיין נשאר. הוא ניצח איש עם גלימה. נו, אני סיפרתי להם את זה. כן, ונשאר לו לב אחד. סיפרתי להם את זה. נכון חברים? די, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה שאני חייב. מה זה מסתיר לך? כן. זה מסתיר. יופי. זה מסתיר אומרים לך.
מי שאומר שהוא מסתיר, אז פעם הבאה אני אעשה את זה מהמחשב שלי. אפילו שאין לי מושג למה. במחשב שלי זה ניתן בתוך שנייה. שלא, זה ניתן איזה 40 שנה. ופה עכשיו נעשה מיטה. מה, יש לך בדיוק 3 כבשות? צמר. צמר. וואי, תנו במיינקראפט. מי שמצלם, להגיד לך משהו, הוא לא במיינקראפט. מי שמצלם אותי פה, לא מי שמצלם בכללי, כן? כן, ואולי אנחנו נשים את הסקייפ שלנו כדי שמישהו ירצה להתקשר אלינו, לשחק איתו. כן. אני קורא אותו PvP, אפילו שאני לא מרביץ לחברים, אבל קראתי את זה שמצלם עכשיו ב-PvP, וקוראים לו רון. ולך מקס. פיצחתי אותו PvP. הרגתי אפילו את מי שהרג אותו פעמיים. פעם אחת, אתם יודעים מי הרג אותו, זה שאמרתי לכם, והפעם האחרת זה היה מישהו אדום. ואחר כך אני כולה ירדתי חץ, הרגתי. ועכשיו נגיד לרון לכוון את המצלמה. ונגיד לו גם לא להסתיר. וואי, שמוע, כמה בלוקים יש לך? 4 בלוקים. של מה? של עץ. ברזל. איפה? מה, אתה עיוור תגיד לי? אני לא רואה מהמצלמה, הנה. רגע. בוא נעשה... רגע ככה. הנה יופי. כשתהיה במנהרות חשוכות, אתה תראה. היום הלב שלי עושים סרטון. אבל אנחנו באמת עושים סרטון. אל תגיד לו, הוא יפריע לנו את הבזדיינניק. אנחנו באמצע סרטון. הנה אפילו. מקס, תסתכל, טוב טוב. ספאונר. אף פעם לא נתקלתי בזה, סתם נתקלתי. אבל נתקלתי בשל זומבים בקדים. יושב. מקס, תגיד לו לא להזיז אותי. אנחנו באמצע סרטון. סימן שאלה? נו מה? די. אני לא באמת כזה טוב בלהראות מפלצות, אבל בגלל שיש פה לגים... מה אתה עושה את זה? בוא ניקח לעצמנו קצת חיים. אנחנו לא נהיה נובים. פשוט יש פה ילד לידי שהוא נוב. ואני לא רוצה שהוא יחשוב שאני נוב, כי אני מלך ממנו. היום הלב שלי. מה אתה נוגע בי? ברזל! מה עשיתי? די, לא יפה. כן, עכשיו חייבים עוד אוכל. ורק ניקח חרב ברזל ורוקים את הסקלט. איזה יש לנו עוד סקלטים? הרבה, זה ספאונר. ומי שלא יודע מה זה ספאונר, תכתבו לו בתגובות, כי הוא לא יודע מה זה. ואני לא מתכוון להסביר לו עכשיו בכל הסרטון. אללה אכבר. אללה אכבר. אין כאן יותר, מה זה אבל? פאק. היום הלב שלי, אתה הולך למות. אני שונא סקלטונים. כשאני שונא הם לא עוזבים אותי.
רק, אם לא היה לאגים, לא הייתי כל כך מת פה. אבל יש פה. שניהם יבואו אליך, מקס. מה אמרת? ורק לשנייה נעשה על שלווה ומחזירים. רגע. מחזירים את זה. רק בגלל שיש פה לאגים עשיתי את זה. קשה? לא, אני אעשה על קל. אני לא רוצה קשה. זה לא יהיה כאן, לא יהיו יותר תזכירתיים. יו. מה זה? הרסתי. אבל מה זה אומר? יש! לוקחים את הטסט. היום הלב שלי פוקי. אין לי מושג מה אני שם. אני לוקח כאחד. תחליף מחשב כי יש לך להגיד. תחליף מחשב כי יש לך להגיד גדולים גדולים. הם כאלה שמנמנים. זה... לא, אתה לא מסיים, אני אגיד אתה מסיים. טוב חברים, אנחנו נחזור בפרק הבא. יאללה ביי.